זה עוד סיפור בלתי נתפס שהביא איתו 7 באוקטובר. הייתה לנו הגשה פנימית שהוא חי, הוא רק, וואלה, בעסקה הבאה הוא מגיע. ונרצה לשמוע ממנו מה היה, איך, שיספר קצת מה גם הוא עבר. במשך כמעט 8 חודשים בני משפחת יהוד מניר עוז האמינו שדולב בחיים. הם קיוו והתפללו שהוא ישתחרר משבי חמאס, אבל האמת המחרידה הקטה היום בפניהם. דולב בכלל נהרג זמן קצר אחרי שיצא מביתו בשבת ההיא, וגופתו נמצאה בקיבוץ בשטח ישראל. בבוקר פניתי למתנדבים, דולב עונה לי בקשר שהוא גם יוצא לטפל, כי יש אצלו גם אירוע מסוים, ואחרי שעה, שעה וחצי, שגם אצלי היו פצועים, בין לבין ההפוגות שאני הייתי בהם, אני עולה מול המתנדבים, כולם מדווחים לי פחות או יותר מה קורה, איך קורה, ושאני מנסה לעלות מול דולב, דממה. קצת אחרי השעה 7 בבוקר הודיע דולב, חובש בייחוד הצלה לדני אחראי עוטף עזה בארגון, שהוא עוזב את הממד, משאיר שם את אשתו הערה סיגל ושלושת הילדים, ויוצא לטפל בפצועי הירי בקיבוץ ניר עוז. היום התברר, דולב הגיבור נרצח בקרב עם המחבלים. הוא הראשון לקפוץ, הראשון לעזור, הראשון להגיש סיוע, פשוט עזב הכל, ופשוט יצא להציל חיים. תחילה סברו בצהל שדולב בן 35 נחטף לרצועה והוא הופיע ברשימת החטופים. מכשיר הקשר שלו הוא כאן בחאן יונס. מרשה לעצמך לדמיין את הרגע שהוא חוזר הביתה? רק חשבתי על חיבוק. על חיבוק חזק שאני לא מרפא אותו. אלא שמאז הטבח לא התקבל ממנו עוד חיים, ובשבועות האחרונים עלה חשד שנרצח בשטח הקיבוץ. עשינו כאילו רשימה כזאת, כל פעם שראינו מישהו מהקיבוץ, את מי ראית, את מי זה, הצלחנו להגיע פחות או יותר לכמה עשרות חטופים מהקיבוץ, אבל לא אריאל, לא הרבה, לא דולב, אף אחד לא ראה אותם. בצהל חזרו שוב לשרידים שהותרו בניר עוז, ואחרי חקירה מאומצת של יחידת איתן בשיתוף אנתרופולוגים ועוד בדיקת DNA, התברר כי גופה שהותרה בקיבוץ כמה שבועות אחרי הטבח אינה של מחבל, אלא של דולב. אני שמח שהוא פה והוא יבוא לקבר ישראל, ושלא צריך לשלם עליו שום תמורה. דולב היה חובש ומתנדב מצטיין, באחד באוקטובר היה אמור לקבל תעודת הערכה מיוחדת מאיחוד הצלה, אבל המעמד נדחה ודולב לא זכה לקבלה. הוא הניח את סיגל ועוד 4 ילדים, בהם תינוקת שנולדה 10 ימים לאחר שנרצח. דולב חובש מקסים, נותן מעצמו. 24/7 למען הצלת חיים. מתנדב מצטיין. שלא זכינו להעביר לו את התעודה. דולב יהוד יובל למנוחות מחר ב-11 בבוקר בקיבוץ שבו נרצח ניר עוז. עבורו המעגל הכואב סוף סוף ייסגר 8 חודשים אחרי השבת ההיא. אחותו ארבל יהוד ובן זוגה אריאל קוניו עדיין בשבי כבר 241 ימים.